כן, נועם, לאן אתה טס? לאן? הביתה? לאיפה? אתה טס הביתה? מה אתה אומר? נו, אז תטוס, נו, תמריא. כל הכבוד. הגעת? ביי, ינון. נועם, הגעת? לא, נחתת כבר? כן, זה עוד חלון? אני רואה אותך את החלון. מה אתה רוצה? אתה לא רוצה לטוס לסבתא? אני רואה חלון, בטח. פה, זה החלון פה. אני רואה את החלון. Okay.